המשורר הבא, פעם האחרונה שראיתי אותו על הבמה, הוא היה על גג בירושלים, והיו המון זיקוקים ואש, ואנשים רקדו למטה, וזה היה בחלק מאיזו הופעת תיאטרון מטורפת לחלוטין. הוא איש מטורף להפליא, הוא חלק מהרכב סיסטם עלי, וקוראים לו יונתן קונדה. מי זה ששם את כל המילים בפה שלי? מי זה ששם את כל המילים הרכות? מי בכלל רך פה? מי בכלל רך פה? מי מעז להיות רך פה? מי ברח פה ומי יברח? מי ברח פה ומי עוד יברח? מי פרח פה ומי הופרח? מי אין לו רחמים פה ומי יש לו רחמים? מי עז רך קטן פה ומי עז רך קטן יותר? ומי זרח פה ומי שקע? וואלק, מי זרח פה ומי שקע? מי זרח קדימה? מי זרח קדימה לפעת? מי זרח קדימה לפעת? מי זרח קדימה לפעת? מי זרח קדימה לפעת? מי זרח קדימה? מי מרימה רח? מי פנטומימה? מי כאן? וואלק, מי כאן? מי כאן אם לא אני? אז מי כאן אם מי של מוהיקן אחרון אבל לא סופי, חותר בכאן ואל תוך אופק הספק האינסופי. מי בבל, בבלי, תחנה מרכזית, סיביר, סומייל, כנען, תחתית, אנחנו מפסק זרם ראשי, בנהר ניימן עד רחוב אלנבי חד וחלק, כמו שפם של קצין אנגלי או טורקי או מצרי. או מי זה ששולף את ההיסטוריה מפי ונושף אל תוך השפל את השיא, את המוציא בטון ולחם מהארץ. בבטון אחר, קצת יותר חיובי, אני אומר שבכל החלונות הגבוהים, כשכל החושך בחוץ, אז מסוודים פנים אל החלון לראות מה זה האור שבפנים, ובכל נשיפה שלנו עולה השתיקה שלנו כמו עד על הזגוגית. בבואה הזו שלנו יכלנו לשבור את הזכוכית, אבל זרקנו את המילים כאבנים לקרקעית. הבאר הנחפרת בתחתית העין הממצמצת לתוך הרוח הגבית, מביט לא במה שאת עכשיו, רק במה שאת היית. זיכרון הוא פתיל, הזיכרון הוא פתיל, הזיכרון הוא פתיל, הזיכרון הוא פתיל, שולח יד אל המצית, ומכל מה שהיה בלתי אפשרי לא נשאיר, לא פליטה, לא שארית, כי מי between us all that is left unsaid keeps its place silent but upright at the head of the bed, and all is laid down for you glittering in the candlelight, flickering holy, unholy on a dark Friday night on Mount Zion Avenue, fluorescence burning bright over all the words mumbled out of sight. People still and are and always will measure with all their might their distance from their home and their home from their distance. Because I'm along for the ride with this bride who sinks her teeth deep into the groom who came last. Some call it a kiss, some call it a blast. I say the sun keeps on sinking in the horizon, night rises a nuptial mast, and the moon rises like a chariot on Jerusalem Avenue. I say, good evening, how do you do, sir? Won't you take me with my lovers to my ancient honeymoon? Won't you take me with my ancient lovers to my secret honeymoon and crack a smile for me? Now shake the hands of those who prayed for you to rise from the dunes, the sands, the tides of our dreams. The keen gallop daft, clips that unseen swallowed us whole like a ship in the deep, deep green. And when your story breathed in disbelief, deep
deeply through the teeth. I said, when your story breathed and disbelief deeply through the teeth clenched around you. Tel Aviv, Tel Aviv, B'dishasib. بالصوت جاي من جوا بس بسمعه من بعيد والليل جاي عليك لانك دحنتي الشمس اي سيجار بطون والسيد اسمعي كلامي واحلامي ماشي قريب كي بالتل ابيب إذا بدك نبي إسا المنفدي إسا لو إيش أصله إذا مستقبل ولا الماضي يهود وعرب جيوف وخرب سلام وحرب الهي البلد نور نفس الضرب الجديد والطرب الصحة مريض الأمل إنه كان حرب لبعيد كي מתחת לסיד בבצר בגיד הלילות של יפו חודרים אל הברית במקום חלום שכחה במקום זיכרון נוסטלגיה ce n'est pas chanson je ne suis pas chanteur dans mon mort tout est bonheur ça la poète ça la dictature ça la terroriste ça la ingénieur ça la orchestra ça la conducteur la professeur nostalgie c'est la maladie du temps culture ומי נולד או ילד או ילד כאן, מי גר או נגרר או גרר לכאן, מי היגר וגר, גרגר וגר, גירש כאן, מי תקע חרמש, גישש מששת התקווה כאן, מי אישש את מה שהיה לרושש כאן, או מי רושש את מה שהיה לרושש כאן, מי ינק ארץ זבת חלב ודבש של שכחה כאן, מי זכר כאן, מי נקבר כאן, מי קיווה לכאן, מי נקווה לכאן, מי גורש מכאן, מי הורש לכאן, מי סיפר סיפור שהוא מכאן, מי שתק דיבור כששאלו את הברור מאליו, כי קישר שמי ששואל זה מי שמוהל אמת בספק כאן, מי מהחידקל, מי מהפרט, מי מישראל בכלל ומציון בפרט, מי פלט, מי פליט, מי פרט את השיר כאן, מי בגיל וברינה גילה שהוא גלה כאן, מי אש כאן, מי עשן כאן, מי שרף את הזמן כאן, מי גחלים על הלשון גימגם את העול כאן, מי את הדם בא לגאול כאן, דם כשחור לבן כאן, כי יש ישוע כאן, יש הזה כאן גם, יש מי שעדיף כאן, מי שמעדיף כאן, מי שאת התחושה לחוש הביא כאן, מי שאת הכתיף לגוש הביא כאן, מי שגוש פנקה כאן, בוש ונכלם גם כאן, אין בושה לחרפה כאן, אין חרפה לבושה כאן, אין חרפה לבושה כאן, לחרפה הראיה כאן, ערומה כאן, האשמה כלולה כאן, אבל אין תחושה של הקלה כאן, לה כאן, אבל הפאקינג איש